אחד מת בשביל כולם, וכולם בשביל אחד. חזק. שימו לב, שימו לב, איזה אמנות, איזה אמנות. הרגתי בית. אז מה קורה חברים? כאן אורבור גיימס איי, והיום לשחק מיינקראפט. שמתי את זה לקריאייטיב כי אני רוצה... לא, זה לא שורת את זה, אוקיי. אז בואו נראה לכם כמה... איך משיגים את ה... איך עושים, נקרא נכון? את השער הזה לגנום. כן, אבל אם אתם מאבדים את השער בפנים, אז אתם לא יכולים לחזור. כאילו אם אתם זה, אז אתם יכולים או שלמחוק את השער אז, או שלא יש, או שתנסו לחפש את הזה. זה. אוקיי, אז הנה זה. אתם רואים ככה, אתם נכנסים. אתם רואים, זה הגיהנום. יש כאן מעלה זה, פשוט אני לא רוצה לאבד גם בתוך הגיהנום, ואני אאבד את זה גם פעם אחת. ואני לא רוצה שוב פעם, תאמין לי. זה לא שווה. אוקיי. רגע. כי זה פיספול. אוקיי, טוב, אז בואו נשים חמור. תראו את זה. תקלו את זה יופי. הופה. נסוד חיות. רגע. רגע, כלב, מה אתה נובח עליי? זה יפה. יאללה, צד את זה. הנה, אומר, תקלו. אתם רואים, לא רק שאלה אותה, זה פורמי, פורמי. איזה יופי. אה, אני כזה מוכשר. יש. רגע, יש. חכי. אתם רואים, זה דוקר אותו כזה, כדי תפס אותו ואז דוקר אותו, מה? חכי, מה אתה מזה, חללה? אבל אני שחרר את אותך, איך אתה חס חכי, הנה, תעמוד. אוקיי, אני יודע שזה רעיון יותר טוב פעמים בי. בואו נראה, רגע. לא. רגע, נעשה את זה כאן. נשים את זה כאן, קוראים את המות כבר. רגע, מה רציתי? אוקיי, תהיה את זה. זה טוב, אוקיי. אתה רוצה למות בכוח, חי קאקי? תמות, קקה. חזק. כולם מתים ביחד, כמו אחים. אחד מת בשביל כולם, וכולם בשביל אחד. חזק. שימו לב, איזה אמנות, איזה אמנות. הרגתי בית כולם, אם אתם איתי, למה הוא חי? תתת לי למצרוף אותו, בואו נשרוף אותו. נבדוק, נעשה לבידוי הריגה, אוקיי. בואו נשבור את השער הזה, כי הוא לא מועיל לי עכשיו. אז בואו נראה איזה עוד חיות. אפשר לשים פרה אדומה, נחמדה כזאתי. אותה אני שונא, אז אני אוהב להרוג אותה, אז אני ארוג אותה. מה
רוצה את זה בשליטה הנוחה יותר? אוקיי, גם אני רוצה. מו! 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 מו מו מו! מו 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 מו! תגידו מו יותר חלק לכלבות לפרות חזק הורג הפרות העולמי. אה רגע, אמרו שפרות אדומות מחיות, לא? לא, לא פרות, חמורים. כן, פרות נראה לי לא חזק. לאחרונה נשרוף, אני יודע, עזוב נזרוק עליה אדשוט. איזה עצות? זה גם בורג אותה בעצות. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה מה יש כאן, מה יש כאן, מה זה, מה זה. אה, חזק. יודעים מה? בואו, בואו נעשה לעצות. אוח, איזה עצות, ראיתם את זה? בואו. בוקר, רגע. מה יש פסים, מה יש פסים, מה זה נראה לי ברוזים? לא, חמודים, חמודים. מה יש פסות? עצות, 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 עצות. לא, זה לא עצות, זה עצות. עצות, עצות, לא, לא עצות, עצות. מה? עצות? קטנה? מה אתה מוטים? עצות? כמה בשר, אור. בואו נכניס לזה לכאן, אוקיי. כמה אור. אוי, את חלבה. יודעים מה, בואו נבנה איירון קולם. בואו נראה את החמאה הזה כאן איתן הוא מת. בואו נראה. אז ככה בואו נבנה איירון קולם. תסתכלו ככה, ככה אתם רואים. אז בואו נראה כמה פעמים מתרגע. בואו נראה, יש לו מלא חיים. בעיקרון הוא מגן, אם אתם שמים אותו אצלכם בבית או קרוב, אז הוא מגן, מגן אצלנו אויבים, אבל לפני קריפרים שהם מתפוצצים הוא לא מגן. הוא מגן רק מדברים אחרים, כאילו מחיות אחרות יותר רציניות. מהסקוויד בידים הוא לא מגן כי הם עפים, אבל משאר הדברים כן. תעמוד כבר, יש לי מיליוני חיימות שמונה. תמות, תמות. ראיתם, ראיתם מה עושה לו? זה לא רוצה. איזה עצות. טוב חברים, אז זה היה סרטון שקרתם מאוד. בום, רגע. טוב, אז בואו נסיים את הסרטון הזה בפרסטיישן. לא לא לא, אופה רגע. חברים, זוכרים את השרת שאמרתי לכם שאני אעשה אותו הרוס כולו? אז לכל מי שראה אותו פעם עשינו, אז עכשיו אנחנו באמת מתקדמים שם בשרת של הסיפוצים. פוצצנו מלא דברים שם בשרת ההוא.
רק רגע, בואו באמת ניתן סיפה סודי. אתם יודעים שאם אתם שורפים בזה, אז זה נשרף. הידעתם? טוב, חברים, אז רגע, מה? What the fuck? לא נגעתי בה. גם היה את זה נשרף הכל, גם רצפה, הנה תראו. תסתכלו. גם זה, גם עשב הכל, הכל נשרף הכל. גם פרה. גם פרה דרך אגב, רגע. הנה, אתם רואים? גם פרה. פרה על האש. רואה נא. אוקיי, רגע, מה זה? וואו, אתה? וגם הוא יכול להשתרף, שימו לב. רואים? תמות. מה אתה רואה? אתה לא נהרוג אותה עם אחד לא תחיל? רוצים לעשות לו עצות? יאללה בואו. עצות. זה לא היה עצות, אבל עצות, רגע. מה זה מו? דברי יפה, מה זה מו? נעשה לו עצות, עצות. אוקיי, אז חברים, אז זה ארבע שצפיתם, רגע, חורם, עוד דבר. איפה זה? אוי, אז תקלו, אז ככה אתם עושים אי שלג, אבל לא עושה חוכים, אז תזהרו. וככה אתם רואים, תוך שתי מכות הוא מת. מכות דרך ווייפון וגם בזה ארבע ככה. אז חברים, אז תודה רבה שצפיתם, ונפגש בסרטונים הבאים. תודה. הבאים. הבאים. ביי ביי.